בעזר השם יזבורך, מרים מון סימן טוב צדיק, סיידר תפילה סיום שני ותפילה סחורי של מויד ובוי תסעיפים. זוג דמחה בביום שני, פום פסח, קוירים בפרש עשי מויר, שוירוי כסף, עצוי פעיניים, ביז וידע במוי שסמאה דה השם, וסימניוני המוידים, ומפונזי זכת פסח. ונטוי ולסו איזם צווית נטוג בדיסוד אפסזח, זכר אופסוד אס אסתר, אינדם טוג מגרונגן אומנן. ומפטיר קוירי ביום כמוי ביום רישני קורבונס ונמטוג, הוא מפטר במלוכים בפסח דו ישיו, נחוץ לורת וסיזיומטב, מח ממפטר, אבא אין הציסו לא סישתו. מי ואיש לך המלך, עד ואחרוב, לא ימקום כמו יו. זאת גם אחר בסעיף באיזיום ג' של חולה של מויד, דו יפצחון נחוץ לורץ חולה של מויד, הוא הדין לא ציסו לא צווית התוג, ארוויז ושחריס ומינכם מספל אל כדרקוי, ואוי מריה לביו ואי באבוידה, ואם לא יום רואים אחזירי נויסוי, וכי מזכירו אם נבדמניה לביו ואי בברכס המוזן, או בדוב, אם לא יום רוי, אין מחזירי נויסי. בדווינם, וסמימוס דווינם, אותו נשגדוון תקורות, נשדמן דמתוג, דף הריבה דווינם. איבו צדמן, תנוח הנדיק, נענישת, דף הרציגן צורצי. מה שאין כן ברכס המוזן, וסנשתוקין חוי וצו אסן חול המויד, הכן אסן נור פלש מתפירס, המוז נשת אסן, כמרית, ודפר, אם הנישת, מרזו. ובמוסף, מספלל כדרך שמספלל במוסף של יומטב. הגו, אלו כשמגיע על ידי מויש עבדך ומפיך ודך הקורמו, איפטון נשתון ובחוי דשו ראשון הזה ובר ראשנטוג, ואז שנריבון ומאיפטון והקרבתם אוי לו וגוימר עד ושני סמידים כלחוסם. זוג דמחר בסעיף ג' נויגים שביום טב ואימר, במוסף, אס יום טב מיקרו קוידש הזה. ובחורך בשחרס, באנדר תפילס, בחולה של מויד ואימר, במוסף, אס יום מיקרו קוידש הזה. וסייסת מזה תפונדו, אז חול המויד, איס נשיומטב. פדפר, בבירקס המוזן, זו מניג'וג אורחמון, ינחילנו ליום שכולו טוב. ביומטב שחליס בשבס, זו לניג'וג אין גרויס אורחמון פבידה, נורזוג צווי אורחמוס, אין אורחמון פשבס, אין אורחמון פיומטב. ואורנו זוג דרמו, אין נויגים, לא ימר מיקרו קוידש כלל, לא יהיה ביומטב, ולא יהיה בחול המויד. זוג דמשתברור המנהוגנו לא ימר מיקרו קוידש בי מיומטב בי מחולה של מויד. מצד שני אס יומטב זוג מנישט אפילנישט יומטב. זוג דמחר בסיף ד' כל היומים של חולה של מויד ושני יומים אחרונים של יומטב. קוירין ההלל בדילוג כמוי בראש חוידיש. פבוס בשבי של פסח עומדים מיצר נדת רונקן. ונראי בשתות גזוגת מי סיוד הטויבים בים מה אתם רואים רמשיר אלפוני. ממילא הספרתי שזוג הלל, אז ידע ריבה שאתה גזוג פנים הלוכים, זוג עוד נשכנה הלל שביעי של פסח. פסט נשכול המויד וזין חשיבה ושביעי של פסח ועשה יום טב, איזה גנץ וכל המויזק משנכת נור הלל בדילוג. ומאיס וסיבודו גברנק תיבור ומסופים, ומשתברורו נלחסו כזוג טענדו פשט. וייל יום טב סוכס ידן תוגה יום טב הזיך זה אקסטר קורבונס, מה שאין כן פסח, איז נשת ידע תוגה יום טב הזיך. אז המקורים גימור עד אותם. זוג דמחה בסעיפי, סימן הפרשייס וסמילן תיאן תוג לימן האנדר פרשי של שמונה סימי הפסח, משך תוירה, זה הסורט סימן הזה, שלפה אוקס, קדש בקספה, זה היה מקדש מתגלת, פסול במדברה, שלח בוכרה, זה הסימן פדירושי פרשייס, זה סייס דרוש נתוג איז משך, מישכו וקחו, תצווית נתוג איש שוירוי כסף, דרדרית נתוג איז קדש לכל בחור, דפור דתוג עם כסף תלווה, דפינף תתוג פסול לכו, ונזק סתוק במד ברמד וידע במוישה במדבר סיני. ויעצם נעשו את הפוסח. ונזיב את התוג, לימן עם פרשס בשאלרדוס ישלח, ונדרך את התוג מחוץ לאורץ, הסבוכה כל הבחור אשר יבולד. זוג דמרחה בה וזה הסידו לא ישתנה כי אם, כשכל פסח ביו ימי דרוש נתוג, ודן צמו שביו ים שלישי, שהוא שבס, קוירה רהי, אטו אימר אליי שהוא פסול, ודרות מדבר דמן שבס, ובמילא ביום א' בייס גיבל זונטיק מונטיק דינסטיק קוירים קדש בקספה במדברה דוס בייצח. ביזדו איזדריין תיק השיר.